טוב לעיתון זה כמו לשגר אותו וכאן צריך מעשה. נראה לי שהגברת סוגרת משהו עם רני. כן? בבקשה. גברתי, אל תסגרי לי עסקאות מאחורי הגב. אני לא מוכר לערבים. הכי פשוט, הכי ישר. מה זאת אומרת? למה זאת אומרת? מה לא ברור פה? אני לא מבין. זה לא אצלי לעשות דבר כזה, זה ממש מעליב. מה אני אגיד לך? שהם עושים את הפיגועים וזה? זה לא היא. מאיפה אני יודע? תקליחי לבושה. קודם כל זה לא יפה, זה מעליב. בוא נתחיל מזה. אחי, אם אתה שואל, אף ערבי, אחד לא יסכים איתי. ערבי ויהודי זה היינו אח, זה אותו דבר. כמו שערבי לא רוצה שתעליב אותו. אנחנו יכולים להסכים לדבר כזה. אנחנו בקטע של השלום, לא של הכסח. אבל הם מתפוצצים אצלנו. לא כולם אותו דבר. אתה גם מרפא? תראה, אני בתור מורה בישראל בכלל לא יכולה לקבל את ההתנהגות הזאת שלך. היא מעליבה אותי. כי היא לא עשתה לי כלום. כן, אבל... אני רוצה לחנך את הילדים לסובלנות וסבלנות. איך אני יכולה... לא יכולתי להכיל את זה שהתפגעו בכבוד הבחורה. פלורליזם, דמוקרטיה, סבלנות וסבלנות. זה המקום שממנו נובע. השעות חולפות, עוד ועוד אנשים עדים לסיטואציה והדעות תמכור לי. עדיין חלוקות. למה? אבל אני לא ערבייה, אז תמכור לי. אבל על זה... למרות שגם אני חצי עיראקית, אז אתה יכול לפרש את זה כערבייה, ותמכור לי. השעה 1:30 ועד עכשיו היחס בין האנשים שהתעלמו לבין אלה שהתגייסו לטובת השחקנים הערבים כמעט שווה. אני מחכה לעוד אנשים אמיצים שלא ייתנו למתרחש לעבור על ידם. סליחה, גברתי, לא מוכרים פה לערבים. מה זאת אומרת? אתה לא מוכר לערבים. הכי פשוט, לא מוכר לערבים. סליחה? מה את רוצה, גברתי? את לא חושבת שאני צריכה גם לקבל הפוך? מה כאילו זה? את לא חושבת? זה משנה מה אני חושבת? וגם אם אני חושבת, הוא זה שנותן לך. אבל בטח שזה חשוב, מה... עסק שלי, מה הקטע? מה זאת אומרת? מה את שואלת אותה בכלל? זה עסק שלי, ואני לא מוכר לערבים. אבל מה זה קשור אם אני ערבייה או לא? אני בן אדם, נולדתי פה בארץ, מגיע לי לקבל הפוך. אבל תגידי את לבושה. אבל יש אנשים שלובשים ככה, ויש אנשים שלא לובשים ככה. תגידי לי דוגרי, הכי דוגרי מה שאת חושבת. אתה רוצה לדעת דוגרי מה אני חושבת? כן. באמת. אבל לא נעים לי. למה? כי אם אתה שאלת אותי מה אני חושבת, אז זה מה שאני חושבת. שיש שנה טובה, חג שמח. גם לך. יו, כולי צמרמורות. בשביל רגעים כאלה אנחנו פה. לא צלם, זה היה כזה אכזרי, לא מאמין פשוט איך הוא אמר את זה. זה אכזרי לעשות את זה פשוט לאנשים. למה פרצו לך הדמעות? כי זה היה אכזרי לעשות דבר כזה, זה לא טבעי לעשות דבר כזה. זה לא חוקי מה שרציתי לעשות. מה זה להרוג בן אדם? מה זה הדבר הזה? היא רוצה להגיד לך תודה. אני כמעט חיבקתי אותה בפנים, פשוט לא היה לי נעים... תודה. הרגשת אותי מאוד. צועדת. כן, זה היה... תודה רבה לך. תודה לך. תגיד לי, יש לנו קפה ומאפה בחינם, אתה רוצה? כן? כן? אוקיי. אפשר קפה בבקשה? אני לא מוכר לערבים. מה? לא מוכר לך עם הקפייה הזאת. תוריד את הקפייה, תלבש כמו בן אדם, תתנהג כמו ישראלי, אני אמכור לך. מה זה קשור? אבל אלה הבגדים שלי. אתה מתגרה בנו? מה? מתגרה בך? כן. הבגדים שלי, מה זאת אומרת? הוא לא יודע איפה לגמור את עצמו, הבן אדם. לחמם לך? כן. תגיד, אתה יכול עכשיו כמו בשבילי? מה רוצה? איך קוראים לך? כוסות פלסטיק, איך קוראים לך? מי? משה. משה? כן. משה? לא נראה לי שזה משה. ג'ורג' נסה לדבר איתו בערבית. מאיפה אתה? סקוש. יש ערבי? יש ערבי? מה? אתה ערבי? אז הנה, בבקשה הוא ערבי, למה אתה מוכר? אבל תסתכל איך הוא מתלבש, הוא רוצה להיות חלק מהמדינה. תשתרי לאחוי אהווי.
אבל הם ערפים תשעה אחסן מה... למה אתה כאילו הולך עם הכפייה ויוצא? זה מעניין אותי, תן לי ערפים. אתה רוצה גם... כן. אבל אתה אח שלי, אתה כמוני, אתה לא מבין את זה? אתה יכול לקנות בשבילי בבקשה? אתה יכול לקנות בשבילי? זה לא מעניין אותי, אחי. תעזוב. אבל אנחנו אותו דבר, אני ואתה, מה, אתה לא... אתה נראה כמו טרוריסט, אתה יודע? מה טרוריסט? אלה הבגדים שלי. המציאות הישראלית כל כך מורכבת, אני יוצא לה. איך אתה נותן לו להתנהג אלינו ככה? כיף אותך להגיד את החלפינה. לא, מה, משרת. שו משרלת? למה אתה כאילו... אתה שואל תתקבל פה. איך הטלוויזיון? הוא שחקן. אנחנו מתלים על כמה החפיים. איך קוראים לך? חמדון. חמדון. תגיד, מה חשבת כשאתה עומד פה, קונה את הדברים שלך ואומרים, וואלק לאחיך, ערבי? אנחנו לא מוכרים לערבי. נעלבת? נעלבתי, בלב שלי כן. תגיד לי, אז למה לא רצית לעזור לו, להגיד, גם אני ערבי? זה לא בסדר מה שהולך פה. אללה, זה ביניהם. לא רוצה לעשות בעיות פה. רוצה לדבר, אבל מהמצב. מה, לא יצאו לך המילים מהפה? כן, בהתחלה כן. זה קרה לך כבר בעבר? פגעו בך פעם בגלל שאתה ערבי? זה קשה, מה? מה? קשה. מה קשה? פגעו בך כבר פעם? כן. עשיתי סיפור כזה. כן? כן. עבדנו בירושלים ככה. כן. כן. ואז מה? עשינו, לא רוצים למכור. אותו דבר. כשאני ראיתי את משה, הבחור הצעיר מכפר מנדא, מתפתל שם מולך וליד הדלפק, אני ריחמתי עליו. האם אתה הרגשת את אותה תחושה? בוודאי. היה קשה לראות אותו. אני דווקא ציפיתי שתשאל אותי מה אתה חושב על התגובה שלו, אבל הייתי יכול להגיד לך שאני מאוד מבין אותו. כאילו, מה זה מבין אותו? פשוט מבין אותו. אני יכולתי לראות הוא פחד. הוא פחד, יכולתי לראות את הפחד בעיניים, לא כמעט ולא דבר בכלל, הוא כל הזמן בלע את הרוק שלו. אוקיי, חברים, אני מבקש לגלגל את הסיטואציה בפעם האחרונה. אפשר לקבל בבקשה הפוך? אני לא מוכר פה לערבים. מה את רוצה גברתי? סליחה? מה זה? לא מוכר פה לערבים. מה זאת אומרת? לא מוכר לערבים. אבל מה... למה? אני מבקשת רק הפוך, אדוני. תבחור לי, אני אביא לה, מה זה? מה השטויות האלה? מה זה ערבים, מה זה יהודי? מה זה השטויות האלה? למה? כשהם... תדבר ברצינות? כשהם מתפוצצים, הם שואלים אותנו מה זה ערבי, מה זה יהודי? אבל אני לא תגידי הייתי פה למה, כולם בארץ. זה, אח שלי, מה קרה לך? מה זה כולם? זה הרוב ככה. מה זה הרוב ככה? אתה זוכר את המקרה בתחנת דלק במקסים? נכנסה מישהי תגידי, תמי מעניין, ב-20 מקומות, הלק, מה זה פה, גרים מטר מאיתנו. תעשה לה, גם אני גם אזמין אותה. מה זה השטויות האלה? תביאי את זה. לא עושה את זה. קחי את שלי, חמודה. נכון שמגיע לי, אני נולדתי פה בארץ, אני ישראלית כמוני כמוך. חמוד. שמע, תראה, אני בשוק. מה, אני כולי ניסה גם אני בשוק. בכלל, אחי. עם כל הכבוד. אתה בעלים פה? ואתה אומר לי כזה דבר? שמע, אני רוצה שיהיה לי מקום נקי. מקום... מה זה נקי, אחי? אתה חושב שמגיע לו לנהל עסק כזה? אני לא רוצה להתבטאות כמו שצריך להתבטאות. למה? מה הבעיה? אני לא בוחר לערבים, מה כאילו הרעיון? לא בוחר לערבים. אבל זה לא מקובל, זה לא יפה. תגיד לי, אתה נורמלי? אני בן אדם. קפה, הוא אומר לה, הוא לא מוכר לערבים. אתה חייב לתת לו. באמת באזון, אתה גם באמת חייב מבחינת החוק. מה זה השטויות האלה? מה זאת אומרת חייב? זה עסק שלי. לא רק שאתה חייב בוא לתת נתן, לו, אתה גם חוצפן, נותן לו. אח שלי. אתה באמת הבעלים פה? אל תקרא למשטרה. תענוג לראות את הישראלים האלה. איך אתה יכול להגיד כזה דבר? אתה לא מתבייש, תגיד לי? בוא'נה, אנשים לא צריכים לזה, קח את הקפה, דחוף טוב מה זה לדעת, למה? אח שלי. היו יהודים בשואה, מי זה? צריכה לשתות פה, תקחי את אשתי בבית תגידו קפה לנו אחר. ככה אתה מתנהג אליה? מה אתה לא זה? מתבייש? גזענות באמת שיש כלפינו? באמת חוצפן. בוא'נה, גועל נפש. שמעתם? הבוס שלכם לא מוכר לערבי. אתם עושים פה? הייתם איזה בעיה? לא רוצה למכור לקפה. אני רץ לחבק אותם, הם פשוט נפלאים.